אדם מורכב, והדבר יותר גבוה מדבר. העשייה זה דבר הכי, כביכול הכי נמוך, זה גשמי. מה זה יש? את הדיבור. לדבר, שאדם מדבר. דיבור יותר גבוה מהעשייה. והמחשבה יותר גבוהה מהדיבור. והניגון יותר גבוה מהמחשבה. לכן, הניגון הוא משפיע הכי הרבה על השמחה של הבן אדם, על החיות של הבן אדם. הוא יותר גבוה מהמחשבה בעצמה. לכן בשמחה זה אותי להיות מחשבה. הרבה אנשים סובלים מאוד ממחשבות רעות. אני אומר להם שיעבדו על להיות בשמחה. ואז יהיה להם תארת המחשבה. איך אדם יעבוד להיות בשמחה, שיהיה לו ניגונים. שאדם, הנקודות טובות שהוא רואה בעצמו, הם הנקודות, כל נקודה טובה וטובה, הם ממש יוצרות אצלו את הניגון, ניגון החיים. אדם צריך לכתוב את הנקודות טובות שלו. כי יש יצרה שמשקיע על אדם. הוא רק רואה את החושך שלו. אדם צריך, לא, מה פתאום? צריך שכל הזמן לכתוב עוד נקודות ועוד נקודות טובות, כל הזמן יזכיר עצמו, הנה, המחברת הזאת היא מזכירה כמה טוב אני, זה שכל הזמן יזכה. מצד הניגון הפרטי שלו, לשמחה, חיים טובים, מתוקים, אמן.